שלום לשר ישראל כץ, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני, ערב טוב. שלום, ערב טוב. תודה רבה שהגעת על אולפן. אז מסתבר שפעולה ברפיח היא בלתי נמנעת. קודם כל היא בלתי נמנעת, כי או עכשיו, אם לא תהיה עסקה, או לאחר מכן, אם תהיה עסקה, ישראל תיכנס לרפיח ותחסל שם את כל התשתית הארגונית של החמאס. אנחנו קבענו שתי מטרות, החזרת החטופים ומיטוט החמאס, בהיבט הצבאי והשלטוני, ואין דרך בשום פנים להשיג את המטרה השנייה, בלי לכבוש את רפיח, לטפל בסוגר הדרומי, וכל הדברים האחרים. לכן, מבחינתנו, גם שמעתי שאומרים שיהיה דיון, תוצגנה התוכניות כבר, יאושרו התוכניות העקרוניות, ולכן העיתוי יהיה בהקשר של עסקה אפשרית עם החטופים. כלומר, זה מאוד תלוי אם אנחנו הולכים, או תהיה התקדמות משמעותית יותר בכל מה שקשור לעסקה, כניסה לרפיח, זה מאוד תלוי? באופן עקרוני, כשנכנסים צריכים כבר להמשיך. כשנכנסים צריכים לפנות תושבים. כל הדברים האלה הם חייבים להיות בהקשר של עסקה כן או לא. אם תהיה, אז הכל יוכן, צהל יכין את עצמו בתקופה הזאת, יערך, יתאמן, יעשה מה שצריך. ולאחר מכן נפעל, ואם לא תהיה עסקה, אז כעבור הכנה קצרה, אנחנו ניכנס להשלים את המלאכה. כשאתה נדרש, זה מעניין, כי עולה השאלה איך זה הולך לקרות, כשאתה נדרש לשיתוף פעולה די הדוק עם מצרים, עם ארצות הברית, בכל מה שקשור לכניסה לרפיח וטיפול בצעירי פילדלפי. קודם כל, ישראל, כשהיא תיכנס לרפיח, היא לפני זה תצטרך לפנות את התושבים. כלומר, זה הדבר הראשון שהתבצע. אגב, לא לצפון הרצועה, לא לצפון הרצועה, שיש חשיבות רבה להשאיר איזה שטח נקי לטיפול בטרור שם. כן. אבל אפילו למערב, לאזור חאן יונס וכו'. הדבר הזה יתבצע בדרך שהיא לא תגרום להם לעבור לצד המצרי. אנחנו נתאם עם המצרים, נעשה מה שאנחנו צריכים, ונתאם את הדברים, ונעדכן את ארצות הברית ואת כולם. אנחנו חייבים לפנות לתושבים כדי שנוכל לפעול מול החמאס. אבל ארצות הברית לא נותנת, תקן אותי אם אני טועה, אור כל כך ירוק לפעולה ברפיח. שמענו הרבה מאוד התבטאויות סביב הסיפור הזה. אני מעורב ומטפל בנושא, שהיו אפשרויות של החלטה אמריקאית של למנוע כניסה לרפיח. אנחנו יצרנו קשר, גם ראש הממשלה, גם אני, ופועלים כדי למנוע החלטה כזאת. אגב, גם האירופאים ניסו, האיחוד האירופאי ניסה להעביר החלטה שישראל לא תיכנס לרפיח. אני הפעלתי את שר החוץ של הונגריה, הידידי. ומחר וצריך שם, באיחוד האירופאי, יש שם צורך בקונסנזוס של כל 27 שרים, הוא הטיל וטו כבר 3 פעמים נגד החלטות כאלה. אז אנחנו נאבקים, תפקידי, להיאבק כדי לשמר את הלגיטימציה. אתה אומר ככה או ככה תהיה פעולה ברפיח למרות ההתעקשות האמריקאית. אף אחד לא יוכל למנוע מאיתנו להיכנס לרפיח. נקודה חשובה. אבל אנחנו משתדלים לעשות את זה כשאנחנו מקבלים הבנה בינלאומית, למנוע החלטות שמונעות מאיתנו. אבל גם האמירה שלנו, שאנחנו הולכים להיכנס לרפיח, מהווה מנוף לחץ כבד מאוד על החמאס. זה הדבר שהם פוחדים עכשיו ממנו. ושמרו שראש הממשלה מצהיר הצהרות קשוחות, שעלולות למנוע עסקה, בדיוק ההפך. העמידה על הדברים האלה, הנחרצות באמירה שנכנסים לרפיח, כן. אלה הדברים שמאפשרים כרגע בסיס, זה עוד לא עשוי, של אפשרות אולי כן לעשות עסקה ולהזיק. אז בוא נדבר על האפשרות לעסקה כזאת, מה שמסתמן לפחות בשלב הזה, 40, שחרור של 40 חטופים בתמורה ל-400 מחבלים, הפסקת אש של 6 שבועות, אתה בעד עסקה כזאת? אוקיי, לא אכנס כאן לפרטים, גם הפרטים... במסגרת כמובן מה שאפשר. פרטים יידונו בימים הקרובים. באופן עקרוני, אנחנו רוצים לשחרר את החטופים, אבל תוך עמידה בשני העקרונות שלנו. שחרור החטופים, הבאתם הביתה, והכרעת החמאס. אנחנו בשום פנים לא הסכמנו, וזה היה חלק מהוויכוח, ולא נסכים להתחייב להפסקת המלחמה. התנאי הזה הוא תנאי. אני אגב פוגש המון משפחות של חטופים. שמתי את הנושא בראש סדר העדיפות של משרד החוץ, בהיבט של הלחץ הבינלאומי על קטר ועל כל הגורמים האלה. אני אומר להם את זה בצורה הכי ברורה. אני מחבק אותם, אני מדבר איתם, עושים הכל. אבל שידעו שהקו האדום, שישראל לא תסכים להפסקת המלחמה, כי לא תסכים שהחמאס יישאר בעזה. אני רוצה להספיק איתך עוד נושא, ברשותך. מה אתה אומר על התוכנית של נתניהו על היום שאחרי? אני חושב שהנקודות שהוא העלה הן נקודות נכונות. כמובן, זה יחייב, זה בסיס לדיון. זה יכול לייצר הסכמה. אגב, בנושא המדינה הפלסטינית, אני חושב שהמהלך
שישראל תומכת מסע ומתן ישיר ומתנגדת בפתרון כפוי, זה דבר שיצר קונסנזוס מאוד רחב, ומאפשר לנו עכשיו מול הגורמים הבינלאומיים שלוחצים חזק מאוד להוריד. עכשיו, זה גם חלק מהתוכנית. התוכנית הזו... אבל כשהוא אומר שגורמי טרור לא ישלטו ברצועה, עולה השאלה מי כן ישלוט? מבחינה ביטחונית צה"ל, כמו ביהודה ושומרון, כך יהיה בעזה. כאשר ביהודה ושומרון, אחרי חומת מגן, חזרנו להיכנס גם באזור A ו-B וכו', לכל מקום שצריך, כל יום פועלים שם, שטחי הרשות הפלסטינית גם, כך יהיה בעזה, מבחינה ביטחונית. אבל מבחינה אזרחית, כרגע מתקיים מאמץ אמיתי, זה לא תיאורטי, לאתר כוחות מקומיים שהם לא שייכים לחמאס, אפילו נגד לחמאס. אבל איך אתה יכול לוודא שהם לא קשורים לחמאס ולא קשורים? איך אתה יכול לוודא שאותם גורמים מקומיים לא קשורים לחמאס ולא לרשות הפלסטינית, אגב? זה ייבחן בהתנהגות, ב', יש לנו את המידע. צריך להבין, כרגע הנושא של העניין ההומניטרי משמש לנו כלי ומנוף, קודם כל לסלק את אונר"א, להעביר את זה לארגונים אחרים, וב', לכוון למי מוסרים את הדבר הזה ולא לחמאס. ולא לפתח. אז הכלי הזה, שצה"ל הוא בעצם שולט בו, הוא מאפשר לנו לקדם כרגע תהליך של חמולות, של דברים, כוחות מקומיים שאמורים להחליף מבחינה אזרחית את החמאס, ולא לאפשר לאבו מאזן להיכנס. אז אתה למעשה יכול להתחייב שהרשות הפלסטינית לא תיקח חלק בעיצוב היום שאחרי ברצועה? כחבר קבינט? זו עמדתנו. אנחנו, גם כשאנחנו צריכים גיבוי עולמי להמשך המלחמה, אנחנו עומדים על עמדתנו. ודאי שאחרי שנכריע נעמוד עוד יותר על עמדתנו. מה, אני לא בא להחליף מחבלים במחבלים. צריך לזכור ששתי אינתיפאדות, מי שהובילה אותם, זה הרשות הפלסטינית. הפתח והאחרים... לא, זו אמירה חשובה. אנחנו בעמדה מאוד ברורה, אנחנו רוצים לייצר תהליך של שינוי דפוסי ההתנהגות של האוכלוסייה בחינוך ובשאר הדברים. קודם כל, פירוז עזה, דבר שהוא יימשך כל הזמן, ובהקשר הזה, יש למשל את האמירויות. האמירויות האלה, תדעו לכם, שאצלם... הן מובילות אסלאם מתון. ביום שישי, כל הדרשנים במסגדים מקבלים דף עם נוסח אחיד, לא מוקצן. עכשיו, כל הגורמים האלה בסוף צריכים לעזור לנו, לייצר מציאות אחרת בעזה. אנחנו על הביטחון, והם גם כן מעורבים עם הגורמים האלה והבינלאומיים ביצירת מציאות אחרת, כי בסוף אנחנו לא רוצים את החמאס, לא רוצים את הרשות הפלסטינית, רוצים משהו אזרחי, שהוא הרבה יותר לעבוד מולו. השר ישראל כץ, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני, תודה רבה. תודה רבה, שבוע טוב.